חדשות ספורט יום חמישי 27 באפריל. מנצ'סטר סיטי ניצחה 4-1 את ארסנל. כבשו למנצ'סטר סיטי במשחק העונה בליגה האנגלית קווין דה ברוין צמד, סנטוס שער 1 ואולן שער 1, צמק אולדינג בסיום ניצחון 4-1 למנצ'סטר סיטי על ארסנל, וזאת צמרת טבלת הליגה האנגלית. במקום הראשון ארסנל 75 נקודות, מקום שני מנצ'סטר סיטי 73 נקודות ושני משחקים חסרים. אתמול במשחק מרכזי בליגה הספרדית ראיו ויקנו הדהימה את ברצלונה וניצחה 2-1 את ברצלונה. ראיו ויקנו ניצחה 2-1 את ברצלונה. אינטר הפילה לגמר הגביע האיטלקי אתמול אחרי שניצחה במשחק הגומלין 1-0 את יובנטוס. כדורגל, הפועל באר שבע תארח את משחק העונה באצטדיון טוטו טרנר. הערעור שלה התקבל והיא תארח את משחק העונה הפועל באר שבע מול מכבי חיפה באצטדיון טוטו טרנר. אתמול ביורוליג עלתה ליתרון 1-0 ברצלונה. בסדרת רבע הגמר הטוב מחמישה משחקים ברצלונה עלתה ליתרון 1-0 בסדרה אחרי שניצחה את ז'לגיריס קובנה 91-69 וברצלונה מובילה 1-0 בסדרה. אתמול עלתה ליתרון 1-0 בסדרת רבע הגמר של היורוליג הטוב מחמישה משחקים אולימפיאקוס שניצחה את פנרבחצ'ה 79-68. היום ביורוליג במשחק מספר 2 בסדרה מונקו מול מכבי תל אביב. לפני המשחק הזה מכבי תל אביב מובילה 1-0 בסדרה אחרי שניצחה ביום שלישי את משחק החוץ שלה, ניצחה את מונקו בחוץ 79-67, והיום משחק מספר 2 בסדרה מונקו מול מכבי תל אביב ב9:15 בערב. עד כאן חדשות ספורט יום, נעים לכולם, להתראות.